בסרטון זה אסביר על הנושא של ה-inbound shipment, שזה משלוח נכנס. כדי שנוכל לעבוד עם אפשרות זאת, יש לוודא שהתכונות של ה-inbound shipment וה-advanced receiving מופעלות. בעצם העבודה עם inbound shipment מאפשרת לנו בעצם לקבל בעצם במשלוח אחד פריטים מכמה ספקים שונים, מכמה הזמנות רכש שונות, ולהעמיס עליהם עלויות של ה-cost category וכו'. ניגשים ל-Transactions, Purchase ו-Create Inbound Shipment. בחלק העליון נוכל בעצם לרשום את המספר של ה-External Document Number במידה ויש לנו, את התאריך משלוח המשוער, תאריך משלוח שהגיע בפועל, אלו הם הערות שיש לנו, ואת המספר של השטר מטען שלנו. לאחר מכן נוכל כאן ללחוץ על כפתור של ה-Add PO Item, לבחור את הספקים שעליהם אנחנו רוצים בעצם ליצור את ה-Inbound Shipment, ותחת ה-Purchase Order בעצם לבחור את כל ההזמנות רכש, ונוכל לראות בעצם על המסך מה אנחנו הולכים לקבל ב-Inbound Shipment. יש לשים לב שאם פתחנו הזמנת רכש ושמנו בתוכו פריט שהוא מסוג Item Group, למרות שה-Item Group הזה מכיל פריטים של ה-Inventory Item, ה-Inbound Shipment לא יזהה את ההזמנת רכש הזאת ולא תביא אותה כאן ולא נוכל לעבוד עליה. אנחנו צריכים לשים לב שבפרוצ'ס אורדר יש לנו פריטים מסוג ה-Inventory Item שלא נמצאים תחת גרופ. אוקיי? נלחץ על המכה של ה-אוקיי ונוכל בעצם לראות את כל השורות שהתאספו לנו. אוקיי, ניתן לראות שבפיו 14 נוספו לנו שתי שורות עבור שתי פריטים, פיו 15 גם שתי שורות עבור שתי פריטים, ופיו 21 שורה אחת על פריט אחד. בשלב זה כבר נוכל לגשת לחוצית של ה-Landed Cost ולהתחיל לשים עלויות, גם אם הן משוערות וגם אם עלויות שכבר ידועות לנו, נוכל לשנות את זה. כל עוד לא עשינו קבלה על המלאי, נוכל לשנות כאן בעצם את העלויות שהזנו. נבחר את ה-Cost Category שלנו, נגיד שזה ביטוח, נגיד שהוא עלה לנו 100 שקלים בשקלים, ואנחנו רוצים לפזר את העלויות לפי ה... ערך של המוצר, לפי ה-value, בעצם יש לנו כאן לפי quantity, value ו-weight, אנחנו רוצים לפי ה-value, ונבחר כאן את כל הפריטים שעליהם אנחנו מבצעים את העמסת העלויות, ונוסיף את השורה, ואז נגיד אנחנו רוצים על ההובלה, נגיד אנחנו הולכים לשלם על ההובלה 200 שקלים, גם בשקלים, ואנחנו רוצים לפזר את העלויות לפי משקל של כל פריט, אוקיי, נוסיף את השורה, וברגע שנבצע שמירה, נוכל כבר לראות מה העלויות שהולכות להיות מועמסות על הפריט, אבל עדיין אין כאן שום רישום חשבונאי, זה רק עלויות משוערות, נוכל לשנות אותן, כמו שאמרתי, כל עוד לא עשינו קליטה למלאי. אוקיי. נגרור קצת ימינה ונוכל כאן בעצם לראות שפריט ראשון עולה לנו 10 שקלים מהספק, הולך להיות מועמס עליו עוד עלות נוספת של שקל 69, והפריט אחרי המסע ילך להיות 11 שקלים ו69 אגורות, וככה הלאה. לפריט השני זה 15 שקלים מהספק, הולך להיות עליו מועמס עלות של שקל 23, והוא יהיה מחיר אחרי המסע של 16 שקלים ו23 גורות. אוקיי, אנחנו יכולים בעצם לסמן את ה-inbound shipment שהוא יהיה mark in transit, שאנחנו כבר יודעים שהמשלוח נמצא בים והוא בדרך אלינו, אנחנו יכולים כבר באמת לסמן שהוא נמצא בדרך. לאחר שעשינו את זה, יש לנו כאן בעצם שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה זה בעצם לבצע את הריסים. במידה ואנחנו מבצעים את הריסיפ, זה אומר שאנחנו כבר רושמים לנו כאן איזשהו ערך חשבונאי, שאנחנו מכניסים את העלות גם של ההמסות וגם של הפריטים לפני ההמסות למלאי במאזן. בשלב הזה, במידה ונלחץ ריסיפ, לא נוכל לשנות שום דבר תחת החוצית של ה-Landed Cost, וכל מה שרשמנו פה זה מה שבעצם יירשם ויועמס בפועל.
אפשר גם לפני הריסיב לעשות, ללחוץ על המכה של הטייק אונרשיפ, מה שאומר שאנחנו רוצים לקחת בעלות על הפריטים האלה, למרות שהוא עדיין לא הגיע אלינו. מה שיקרה בשלב הזה, בעצם הערך של הפריטים מהספק ללא עלות המשוער המועמסת, יירשם לנו בעצם בחשבון של מלאי בדרך. וההשפעה החשבונית כבר תהיה לנו במאזן. ברגע שנבצע את זה, נוכל רק לאחר מכן לבצע את הרסיפט, ואז בעצם כשנבצע את הרסיפט של הקבלה על המלאי, הסכום של ה-inventory item שעלה לנו מהספק יעבור בעצם מהמלאי בדרך למלאי במאזן, ויתאספו עליו גם כל העלויות מסביב של הביטוח, הובלה וכל מה שהעמסנו מסביב. ורק אז בעצם יסגר לנו אפשרות של הוספת העלויות להעמסה. וזה הכל, בכל שלב אנחנו יכולים להוציא חשבונית לספק, לשלם לו מקדמה וכל מה שצריך. זהו, שיהיה בהצלחה.